ואנחנו עוברים לדוברת הבאה שלנו, דוקטור נבית בראל. נבית היא משוררת כלת פרס ראש הממשלה לספרות בשנת 2017. ספרה האחרון החדש ראה אור בהוצאת עם עובד. היא עורכת את כתב העת הספרותי הליקון ומשמשת עורכת ראשית של הוצאת הספרים הליקון. היא בעלת תואר דוקטור מבית הספר למדעי התרבות באוניברסיטת תל אביב, ועבודת הדוקטורט שלה עסקה בפואטיקה של דליה רביקוביץ'. שירים, מאמרים ותרגומים של דוקטור בראל פורסמו בעיתונות ובמגוון כתבי עת. היא לימדה ספרות באוניברסיטת תל אביב, במכללת אלמה ובאוניברסיטה הפתוחה. אני מאוד שמחה להזמין אותה הערב לשאת דברים על אחת היוצרות העבריות שהאהובות עליי באופן אישי, ושלא האמנתי שנצליח לקבל רשות פרסום לכתביה, הלא היא תרצה אתר. נבית, הבמה שלך. ערב טוב. תודה רבה לנוגה מרון, לשני אבנשטיין, לשירלי מרון מפרויקט בן יהודה. תודה מיוחדת לאסף ברטוב ידידי. יום האישה הבינלאומי חל בעקבות מאבקיהן של נשים סוציאליסטיות ברחבי העולם לשוויון זכויות. העבר מוכיח לנו את כוחה של יד מושטת, הפוגשת יד אחות. אני רוצה הערב להראות מקצת מידיה המושטות של משוררת המנוחה, תרצה אתר, לא הייתה איתנו, הייתה מציינת השנה יום הולדתה ה-80, אך היא נפלה מחלון ביתה לפני 44 שנים בתל אביב. את ספר שיריה הראשון, צופנת, פרסמה אתר בשנת 1964, וספר שיריה הרביעי ראה אור לאחר מותה ב-1978, לאחר שכתב היד הוכן על ידה. פרויקט בן יהודה מביא מעט מכל ספר, ואף פזמונות מוכרים בקטעים בפרוזה. טעימה כזאת חושפת טפח מפרויקט חייה של אתר, שנדמת לפעמים כזו שעמדה על מדרגה אחרת, ראועה וחורקת, מבין המשוררות בנות דורה. שיריה של אתר מערכים בדוחם דמויות נשיות שאתר משוחחת איתן, מצטטת את דבריהן ואף נטמעת בנקודת המבט שלהן לצרכים שונים, של שאיבת חוזק מתוך תחושה של שותפות גורל, של ויכוח ועוד. לא רק עיר ואבן, חסידה ולבנה, צמרות ורוחות משמשות אצל אתר כחלק ממערך פיגורטיבי נקבי שמסמן את הלך הנפש שלה עצמה, אלא גם נשים ממשיות שהיא מקדישה להן שירים, מצטטת את דבריהן וחוטבת אליהן, בהן מירנדה קניוק, זמירה, צילה, פנלופה, בת מרים, סבתה ואימא של אתר. במחזור ארצות הנשייה מתארת אתר את בית ילדותה, אותו היא מכנה ביתי שמקדם, ובתוך הבית זיכרון מוחשי המבוטא כך. צחות צינרה של אישה רכונה על כפית. זה כנראה הסבתא והיא איננה רכונה על הילדה שאיננה מסוגלת להירדם ומתבוננת במחוגי השעון שאינם זזים, אלא על כלי הבית הקטן ביותר הדורש שימת לב. אתר העידה בריאיון משנת 72 על אנשים שאינן אימה אשר טיפלו בה, ציטוט. ברגע שירד הערב, הייתה אימא יוצאת לתיאטרון ומותירה אותי בידי המטפלת, או לפעמים בידיה של סבתי, ולילה לילה הייתי בוכה כאילו זה קורה בפעם הראשונה. היה לי פחד נורא מפני החושך והעובדה כי אימי יוצאת לעבודה בחושך נראתה לי מפחידה במיוחד. תמיד חרדתי כי לא תחזור עוד. סוף ציטוט. את הערב הזה, האינסופי, שמוליד זמן חרדה שמבלבל ונמתח, מתארך ושב על צירו, נדמה שאתר מחיה ברבים מאוד, מאוד משיריה, משכנת בו את מחשבותיה הפוריות ביותר, וזה לא רק בגלל הלילה, בגללו שכולנו נזמזם. הערב והלילה הם זמן השיר שלה, ואפילו הקלקה מקרית על כתביה של אתר המצויים בפרויקט בן יהודה, תוכיח עד כמה דומיננטי הערב בשיריה, וזאת למין השיר הראשון מן הספר הראשון, ששמו בשנתי, ובו שינה נבללת בעירות. בשנתי ניצבתי ולא עוד רציתי לישון, ואת כל שעותיי החולפות אז נטלתי מתוך השעון. מי שאיננה מסוגלת לישון מסוגלת דווקא להחזיק בזמן החולף, היא מסוגלת לזכור ולבכות, וכך נובע כוחה של השמעת הקול. גם אם נושא השיר דממה, חרדה או אוזלת יד, עצם הכתיבה על אודותיהם היא פעולת התנגדות לחולשות אלה. אתר כמו לוקחת מתוך מעשיית האחים גרים כשהיא נזכרת בסבתא שלה, משלחת מבט חסר, כבול, מוגבל. שוב עיני סבתי בסדקי התריסים נפתחות וגדלות תחת שמי עלתה. בחוב ההקש, בסמלת נקודות, היא עומדת אליי שקטה. השקט אמנם הופף את הילדה ואת הבוגרת הנזכרת, אבל מה שמתאר את השקט הוא קול ברור, והחריזה תומכת בכך. הלא כיפה אדומה דיברה על הזאב כששאלה את סבתא מדוע עיני הגדולות כל כך. הסבתא רואה את הדברים אחרת ואולי באופן מפוקח יותר. על כל פנים הסבתא עסוקה במטלות הבית ואיננה מושגת כמושא לדיאלוג. זיכרון הסבתא טבוע בסטגנציה, בהגבלות ובאי הבשלה. סבתא ממוקמת בין החיים ובין המוות, אבל לא באמת בתוך החיים. גבוהה סבתי, את קולפת חושחש. אנשים שהיו בצידיה
תמונה, היא בתווך, עיניה בחוב ההקש. אני מתייפחת והיא ישנה. גבוהה סבתי, את שוטפת הרצפה. בהופכה את אורפה מטפסת אני על כיסאות. סבתי לא מרשה, תקיפה סבתי. אתה הילדה כמו חייבת להפיח רוח בכיפאון הזה, רוח נושפת בבילון והילדה שוברת גבי הכחול. אבל לא הילדה בוכה אלא הסבתא. עצובה סבתי בכפלי הבילון, אין עונים בה מרוב יגוני. אתר שוברת את השתיקה של סבתא, היא כמו גורמת לה בכוח להביע את עצמה. תנועתה של הסבתא היא תנועת מטוטלת, אך הילדה מבקשת לעצור את הטיקטוק ולהשתהות. כשהיא הולכת עם סבתא לבקר את חבריה, היא כמעט חושבת שהצליחה להניע משהו בקיום החמור הזה, אך לא כך. לומר יפה שלום, לחדול לרקוע ברגליים, הן אינך לבד. המופע המשמעותי ביותר שדברי הסבתא קשור עם יצירה. לסבתא יש נקודת מבט מעניינת. הנה שמי הקיץ, כלואי השכחים יורדים בעגלי השרף, החולות שהובאו מן הים במריצות, וסבתא חייכה זהב. סבתא רואה חול ומציינת שהוא זהב. היא מציעה למציאות קיום אחר מנצנץ אך מנוגד לאמת. הסבתא מסוגלת רק הסבתא מסוגלת למה שבת התוכן נדרשה לו במחזה. וצלי גוצלי, ואת השקר הזה, החול שהוא זהב, אפשר לטעת רק באור, רק כשהתריסים אינם מוגפים, במרחב הפוך ללילה ולחשיכה, ובעיקר אפשר לעשות זאת רק באמצעות מילים. תרצה אתר מזהה את האש עם היצירה בכלל ועם המילים בפרט, היא איננה סומכת עליה, אבל תלויה בה. בשיר הנשמרת, היא מונה את הדברים המסוכנים, מהם היא מחליטה בעצמה להיזהר. אני נזהרת מדברים נופלים, מאש, מרוח, משירים. אתר מזהה את שלושת אלה כיסודות נופלים, לאו דווקא שורפים, חותכים, דוממים, מחכים ומושכים, כפי שמנע מי שראה נכון להבהיר לה ממה עליה לשמור את נפשה, וכיצד עליה לחיות בזהירות ותוך הימנעות מתמדת לאור סכנה, אלא נופלים. מושג הנפילה בתיאולוגיה הנוצרית הוא תוצר של חטא קדמון, בבסיסו פיתוי. עולה כי אתר מבקשת להתנער מהאשם שהטיח בה בחבר שיר משמר על עברונה לסכנות, שמציג אותה כילדה חסרת עונים. היא מסיתה את תשומת ליבו של זה שציווה עליה שמרי נפשך אל הסכנות המרחפות מעליה כפי שהיא רואה אותן, ואלה נובעות מעול שלאו דווקא קשור אליו, ואותו היא מיטיבה לנסח במילותיה שלה. חוקרת הספרות שירה סתיו כתבה על אודות העמדה המהדהדת של אתר, שנתנה ביטוי לתחושת חוסר מוצא מן המילים האלתרמניות המקיפות אותה מכל עבר. בהקשר לחטא הנפילה, עולה כי אתר נתפסת על ידי אביה כילדה שאמורה להיות צייצנית ותמימה, אבל תופסת את עצמה אחרת. שלושת הדברים שאתר מונע כנזהרת מהם הם למעשה יסוד אחד. האש, הרוח והמילים חד המה. שלושתם מתעתעים, אך היא תלויה בכל אחד מהם, שלושתם קשורים ביצירה, ושלושתם נובעים ממנה וסובבים אותה תדיר. בשיר אחר מצהירה אתר, רק אש אחת דולקת, חגיגית כמלוא תבל רבה, המילים המילים שתמיד יודעות, שתמיד מדברות אל כל בה, מה אעשה בלעדיהן, בלילות מזיזי הצל, בימים שואלי המה, המילים לעולם אינן טועות, הן אומרות בעצמם טעות סליחה, רק בהן צועקים אני אילמת, רק בהן מתייפחים אני לא בוכה. אתר חושפת תוך אירוניה את טיוון המתעתע של המילים. זהו הגילוי והכיסוי בלשון שהיא מנסחת. המילים מאפשרות את מה שהמציאות איננה, מאפשרת את הסתירות ואת כפל הפנים, את ההסתרה תוך כדי גילוי, ואת הגילוי תוך כדי ההסתרה. אי אפשר לחמוק מהן, אך אפשר לעשות בן שימוש כל עודן בהישג יד. אתר משווה לסתירה הזאת דמות ושם של יצורת תמירה, צופנת. היא כותבת אל הסודית הזאת, אל צופנת הבלתי פענח, באהבה ובדאגה. כמוסה שלי, צופנת, צופנת, על נא תבכי צופנת, אמרי כי שמך אחר וכי אינו אחד, כפול ואין תאום לו, כצופן הקלף סגור ומתפרע ועל מוות צופנת. כמו האש המילה וכמו הפעולה המילולית שעשתה הסבתא, גם צופנת עומדת בחובה כפל פנים, מה שנגלה אינו מה שבפנים, צופנת בורחת מההגדרה חד משמעית, היא מעוניינת להישאר חידה, היא נאבקת בכך בכל מעודה, כי אם תתגלה, תתעיין. היא נמלטת מן החושך וגם מן האור, מן העיר וגם מן החדר הסגור. זוהי איננה הבחנה בין מציאות שקטה לכאורה לבין סכנות הרוצות למעשה. זוהי הבחנה בין מציאות שטוענת בחובה סכנות שאי אפשר בלעדיהן, שעצם קיומן מאפשר חיים. שלושת היסודות, האש, הרוח, המילים, חוזרות במחזור שירים שהקדישה אתר למשוררת המנוחה דליה רביקוביץ', יפשט רוח, לחת אש,
לחש אש 1976, ואשר ראה אור לאחר מותה של אתר. בפתח המחזור מכנה אתר את רביקוביץ' אחות, ומבהירה לה שההזדהות איתה מלאה עד כדי כך שהשתיים שומעות את אותם צלילי ציפורים שהן מביטות בראי. אתר מרגישה שהיא מכירה היטב את רביקוביץ', שהיא מזדהה עם תכונה חשובה שנגלית בשיריה של רביקוביץ', היכולת להיות פעילה יותר בשיר מאשר במציאות. תרצה אתר פונה על רביקוביץ' מתוך שינה, ומבהירה לה שהייתה רוצה לומר לה מילים רבות, אבל היא כלואה בשתיקה. היתוך נקודות המבט שיוצרת אתר במחזור זה, בינה ובין רביקוביץ', מאפשר לה גם לפנות בדברי אהבה על גבר. נדמה שאתר שואבת משיריה האזכרה של רביקוביץ' לאביה המת, את הכוח לענות לאביה שלה ולהעמידו על תאותו, על תאותו ביחס אליה, ביחסו אליה כאל ידה חסרת אונים שעליה לחיות חיים מוגבלים מלאי פחד. אתר מזדהה עם תחושת הנוכחות התמידית של האב שרביקוביץ' ביטאה בשיריה ומשקעת אותה בעולמה שלה. הפנייה על רביקוביץ' נעשתה בשנים שלאחר שהתייתמה אתר מאביה, ולאחר שהובהר לאתר חזור ועבר מצד קוראים ומצד הביקורת עד כמה היא איננה מסוגלת להינתק ממנו. במחזור השירים המוקדש לדליה רביקוביץ' כותבת אתר, היא זקוקה לחסד, אך לא לרחמים. ובכך עונה שוב לאביה שכתב לה זה לכאורה רק ערב קיץ טוב ידוע וישן שבא לחסד ולרחמים לא למורה. אתר שבה ומוכיחה את האב על סוג הדאגה שהביאה כלפיה, שלקה בעיוורון לרצונותיה, לתשוקותיה ולמקור כאבה ועל חוסר היכולת שלו להאזין לקולה במנותק ממנו. בשירים אחרים, אתר שבה ורומזת באופן סמוי לשירת רביקוביץ' ולשותפות הגורל ביניהן. היא למעשה עושה שימוש יצרני בלשונה של רביקוביץ' כאשר היא נדרשת לסוגיות שהיא מרגישה שמשותפות לשתיהן, כגון היותן חריגות ועצובות. אתר מבקשת להזכיר לעצמה ולרביקוביץ' את החיובי המופלא והמקסים שבחיים, על אף ששתיהן מכירות את ההפך, ובלשונה של אתר. הדברים המשונים שתמיד מפריעים לחיות ונוטעים באדם תחושת תוהו, שנים שחלפו בעצבות במקום בחן, כמו אלה שאולי יבואו. כאשר אתר מנסה להדוף תחושות של שונות ושל מלנכוליה אצל עצמה, היא מתווכחת עם רביקוביץ' על פי מונחיה, כי רביקוביץ' משמשת עבורה פרסוניפיקציה של מצב רגשי שהיא מכירה. כך היא עושה בשיר מהקובץ בין סוף ובין סתיו 1972, המתאר לילה שבו חשבה לבקש את נפשה. אולם היא תוהה מדוע לעשות כן, על מה יבקש האדם את נפשו למות, והוא חזק ובכוחו ללכת את ארוכה בעולם. אתר הקדישה את השיר לדליה רביקוביץ', אך ההקדשה לא נכנסה לספר, כנראה שמשום שההאשמה שהיא מפנה בו לרביקוביץ' נראתה לה בוטה מדי. בשיר מתארת אתר את רביקוביץ' כאחות או תאומה שעומדת וצופה בה בעודה מבקשת למות בלי שתבין לליבה. בסמלותיי ראיתי תאומה עומדת וצופה בקשיחות לב. לפני שמוזכר מבטה הקשוח של רביקוביץ' מזכירה אתר מראה ישרה וגבוהה הניצבת בחדרה. ושוב חושבת אתר על רביקוביץ' שהיא מתבוננת על עצמה בראי אפופה מחשבות אובדן. אתר מתארת בשירי הסטגנציה. שעומדת בניגוד לפעולה בעולם, את רביקוביץ' היא כוללת בקוטב הקיפעוני שלה, ולא במרחב הפעיל. רביקוביץ' לעומת זאת התייחסה לאתר כאל מרובת תנועה, מבעבעת אמרה עליה, וקופצנית. ברשימת זיכרון שחיברה רביקוביץ' על אתר כ-11 שנים לאחר מותה, הפקיע רביקוביץ' את זכרה מן העצב, ושיקעה אותו באהבה, שרמזה שאתר מתקיימת עבורה במרחב ימי, כזה שאינו קשור ללוח השנה הלאומי או הדתי. בתרצה אני נזכרת לא בחגים ובימי מועד, ולא בימי זיכרון ואבל. אני נזכרת בה כשהיא צפה ועולה. תרצה, כמו מרלין מונרו, לא הגיעה לגיל 40 ונשארה חקוקה לא באבן, כי אם במהות רגישה וחמקנית הרבה יותר, באוצר החוויות שלי, בתוך מאגר בלתי מתוחם זה, היא שתולה בו כמו צמח מוגן רב שנתי, ירק עד, סוף ציטוט. באופן פרדוקסלי, אתר הבלתי נשמרת, שמורה אצל רביקוביץ' לאחר מותה כצמח מוגן. את חילופי המשמורות ביניהן, לא רק כנשים שחיי העירות שלהם מתקיימים בזמנים אחרים, מתארת אתר במחזור שהקדישה לדליה רביקוביץ' ומציינת שהיא קמה מן השינה, בשעה שרביקוביץ' שוכבת לישון, אני בקומי ואת בשוכבך. רביקוביץ' לעומת זאת הבחינה בשתי פנים של אתר והתעקשה על פיצול דמותה. אני מצטטת את דליה.
לא הייתה בינינו היכרות ממשית, כי אם מגעים מהירים וחולפים, כל מגע היה התפעמות, תרצה הייתה יפה, מבריקה, שנונה, מבעבת, לא תמיד קשובה לזולתה. תרצה מבחוץ הייתה לעתים היפוכה של תרצה מבפנים. במבט מרוכז יותר אפשר היה לראות שאין הבדל ממשי בין השתיים. זאת וזאת היו יפות, זאת וזאת היו מזוותות, קופצניות. נדמה לי שהשקט היה מוכר לתרצה רק בשנתה, וגם אז לא תמיד. כפי שעשתה שנתיים קודם לכן, לאחר מותה של יונה וולך, אני מדברת הפעם ואת כבר לא מפריעה, 1986, רביקוביץ' נוטלת גם הפעם את זכות הדיבור לאחר מותה של אתר. ציטוט, את שיחות הטלפון הפתאומיות שלנו אני מקיימת עכשיו באופן חד סטרי, עכשיו רק אני מחייגת ורק אני מדברת, וזהו היפוכו של המצב הקודם. דליה מציינת שתחום המוות הוא תחום של רוגע, לעומת תחום החיים, שהיה תחום של חוסר שקט. על וולך כתבה רביקוביץ' לאחר מותה, מי היה מאמין שתגיעי לכך שתהיי רגועה, ואילו על אתר, נדמה לי שהשקט היה מוכר לתרצה רק בשנתה, וגם אז לא תמיד. את שתי המשוררות, תפסה רביקוביץ' לאחר מותן כילדות שתוקות. על וולך כתבה ילדה טובה מביתו ונה פוצה את פיה עוד, הגה לא מוציאה, ועל אתר ילדת נצח שהפכה ממשוררת לשיר. רביקוביץ' חומלת על האחרות ומשמרת אותה. בשיר הגנוז של אתר, תשובה לשאלות ותשובות. פולנה תרצה אתר לרביקוביץ' שוב כאל שותפה לגורלה ומבקשת לגאול את שתיהן מחיים שלמים של פחד. היא מציעה לרביקוביץ' לשקול את האפשרות להגיע לימי זקנתה בלי להיחוות, בלי לבכות ובלי לשאול שאלות. אתר משתמשת במילותיה של רביקוביץ' משירה מפורסם שאלות ותשובות, ודבריה עשויים להתפרש כתוכחה, אך מדובר בהושטת יד מתוך קרבה של מי שמרגישה שהיא מסוגלת לסייע למשוררת הבוגרת ממנה ולספק לה מכנה, נחמה. הלא את הדברים שהיא כותבת לרביקוביץ', היא כותבת אל עצמה, תוך מה שנדמה כעמדת פנים של אפשרות לשינוי, אבל הוא בעצם הכרה בכך שאין מוצא מסביבותיו של גורל זה. אתר משחזרת את נימת ההתקצפות של רביקוביץ' בשיר שאלות ותשובות, אך במקום להכחיש את תום הנאורים, היא פוסקת בבהירות. נאורנו כבר תמו, הבנת? את פשוט אינך סופרת, נכון. העמדה הזאת, את רביקוביץ' על טעותה, איננה נעשית לשם התרסה, אלא מתוך סולידריות והתעקשות על תפיסת מציאות אחרת, אופטימית יותר, למרות ההכרה בכך שהשתיים אינן מסוגלות לה, ובטח שלא מחוץ לשירה. אתר מתעקשת להראות לרביקוביץ' שתום הנאורים אינו סוף העולם, כפי שרביקוביץ' תיארה בשירה שאלות ותשובות. את שיריה של רביקוביץ', אתר קוראת כסימני דרך שלה עצמה ודוברת בלשון אנחנו עליה ועל המשוררת הבכירה ממנה. אתר צעירה מרביקוביץ' רק בחמש שנים, אולם התקבלותה המהירה של רביקוביץ' מקמה אותה כבחירה מבין השתיים, ושירת אתר לא התקבלה באותו האופן. אתר מציעה לשתיהן שלא לחשוב על הרשע כעל גורם שיש לגרשו מן החיים, אלא לחיות במחיצתו בלי לגעת בו. ההתעקשות שלה להוכיח לרביקוביץ' שאפשר גם אחרת, שביכולתה להימנע מן הסבל ולצבוע את הנוף כראות עיניה, היא בעצם שכנוע עצמי של מי שמזדהה עם עמדתה וחשה קרובה אליה ואל פחדיה. אתר יוצרת בשירה יחידה זוגית אחדותית שלה ושל רביקוביץ', שאותה היא מבססת על ערבות הדדית. אני מצטטת, רבים כבר הפליגו לימות זקנתם, מדוע לא אנחנו? אנחנו לא פחות יפות ונאורות, לא פחות חזקות, לא פחות שתקניות. תרחתן יחד של החוזקה ושל השתיקה, שהיא שתיקה לכאורה, היות ששתיהן מדברות, ניצבת בלב השותפות הזאת, כשאתר כותבת לרביקוביץ' על הימנעות מעמדה של אוזלת יד, ומזכירה לה שאפשר למלא את הנוף בצפעים, כראות עינינו, לא מוכרחים תמיד לחכות שמשהו ייצבע בשבילנו. היא דווקא מעצימה את הציפייה, את המוגבלות, את חוסר האפשרות, את תחושת ההיקבלות בחוסר העונים, והנה, דיברנו קצת על שרשרת מסירה נשים, שרשרת מסירה נשית ועל נשים ששוחחו זו עם זו בשיריהן, ולא בא על שפתנו שם האב, והצלחנו בלי לומר את שם האב, ויום האישה שמח. תודה. תודה רבה לדוקטור נבית בראל, המרתקת תמיד, וגם נבית מתחזקת דף פייסבוק, מעניין מאוד, תוכלו להמשיך לעקוב אחריה, יש פה כבר בקהל דרישות לקבל את הטקסט הזה נבית, אז אנחנו נהיה בקשר אחרי זה, נראה איך לשחרר את זה בצורה מסודרת יותר, וכמובן ההקלטה, אני מזכירה, תעלה לערוץ היוטיוב ותוכלו להזין לנבית שוב. אז תודה רבה נבית.